אנחנו בשילוב, ההלכה היא שילוב של הפרקטי של הגשמי והרוחני במקום הפרקטי שלו. נכון, אז אני א' מאחל לך בהצלחות להכנות ולכל מי שנמצא כאן גם בהצלחה בדרך המפרכת הזו. לפני שנתחיל, אז אולי רק נגיד שבאמת זה חלק מסדרה של בעצם, חלק מסדרה של, סליחה, חלק מסדרה של שיעורים קצרים שאנחנו מעבירים באמצעות הזום. זה גם באמת ההזדמנות להגיד שיש כאן פורום של קבוצה של וואטסאפ של מורות להלכה שמשיבות בהלכה. זה גם ההזדמנות להגיד תודה בשבח האכסניה של אושרה קורן שמארחת ומטפחת את כל הנושא הזה, וגם לרבקה שעומדת בראש המפעל הזה, וככה היא אחראית על הקבוצה וכולי, וגם על הזומים האלה, והיא עושה עבודה מאוד מאוד קשה, אז אנחנו מודים לשתיהן. בבית מתן ולנשים רעננה, של המורות צריך להלכה. להגיד, שזה בבית מתן כן, רעננה. כשאנחנו נכון, לא בזום, אז הלימוד וההוראה הם בבית מתן. נכון. נכון. אז בואו ניכנס ישר, אנחנו כאן בשביל לתת כלים, בשביל לתת לאנשים את כל הכלים הכי טובים כדי שיוכלו לצלוח את הזה. רק נגיד לפני כן שבסוף נפתח את זה לשאלות, וכל מי שירצו לשאול אז בסוף הם מוזמנים בשמחה לשאול. אז בואו נתחיל. אז תמר, מה צריך לקנות כשר לפסח? מה צריך לחפש? מה צריך לבדוק? מה לא צריך מה צריך לבדוק? לחפש? איפה יש סתם נרבים מיותרים ואיפה אין? מה דעתך? אני אגיד שקודם כל כדאי, פסח הוא דוגמה לזה שצריך לדעת לקרוא את האותיות הקטנות, כן, עם קטניות, בלי קטניות, שלא תגלו אחרי זה כשהגעתם הביתה, והמילה מהדרין הייתה כתובה בגדול, אבל לא שמתם לב שזה לימות השנה. בואו נגיד שאנחנו נדבר על אוכל ועל לא אוכל. כל מה שהוא אוכל, כל מה שאנחנו אוכלים, בולעים, לא רק מכניסים לפה, כי בואו נגיד פה, יש דברים שמכניסים לפה ולא בולעים, אבל כל מה שאנחנו אוכלים, וכמובן שאיסור אכילת חמץ הוא איסור מאוד מאוד חמור, כל מה שאנחנו אוכלים מצריך הכשר מיוחד לפסח. הכשר מיוחד לפסח, אם מדובר על מוצרים ארוזים, סגורים באריזה, אז חותמת מיוחדת של כשרות לפסח על האריזה. אם מדובר על מוצרים שנמכרים פתוחים, בשווקים, בחנויות, בתפזורת, פיצוחים, זו דוגמה מצוינת, כי לפעמים שמים עליהם קמח למשל, צריך להיות הכשר. ההכשר יכול להיות על החנות, שמספקת, על המשווק שמספק, ביצים למשל, כן, גם אם לא שמו חותמת על כל ביצה וביצה, אבל כן, לשאול, לבדוק שהמשווקים, על אוכל חייב להיות אישור כשרות ייעודי לפסח, כי בעולם שלנו גם ירקות, גם פירות, כל דבר, עובר איזשהו תהליך עד שזה מגיע אל השולחן שלנו, עד שזה מגיע אל הסופר, עד שזה מגיע לחנות, אז או שלחנות ולמשווק יש הכשר, או שזה מוצר סגור ועל המוצר הסגור יש הכשר. לא אוכל, זה כבר השאלה המעניינת. א', אוקיי, בכלל למה מצוין. בואי צריך וכולי, כן? נדבר על דברים שהם גם לא אוכל. כן. הם גם לא אוכל, כן, כי קודם כל בפסח יש גם איסור שאין לנו אותו במשך השנה, כן, של בל יראה ובל יימצא, זאת אומרת שאנחנו לא יכולים להשאיר בבית חמץ שהוא גמור גם אם אנחנו לא אוכלים אותו, אז יש, וגם מבחינת איסור אכילה, כי יש דברים שאולי אנחנו לא אוכלים, אבל הם נוגעים באוכל, ואנחנו רואים, כן, שיש כל מיני דברים ששמים עליהם כשרות, ואת הדברים האלה אנחנו יכולים לחלק בעצם אולי לשלוש קבוצות. קודם כל, רגע, אולי ככה באמת נשתף, כן, שנוכל, כן, גם אתם בבית תוכלו לראות, אז רק שנייה אחת, יש לנו פה, כן, המצגת עם המקורות, אז רק רגע אחד, נעשה את זה כך, הנה, בסדר. אז קודם כל, באמת, כן, אנחנו יכולים לדבר על שלוש קבוצות. קודם כל, מוצרים שבאמת לא נכנסים לפה בכלל. נוזל לשטיפת רצפה, הוא לא נכנס לפה. מוצרים שאני אולי לא מתכוונת להכניס לפה, אבל אולי הם ייגעו באוכל, זה יכול להיות כלים חד פעמיים, נייר אפייה, נייר סופג, תבניות אלומיניום וכולי, כן? אני לא אוכלת אותם, אבל הם נוגעים באוכל. והדבר השלישי הוא דברים שנוגעים ממש בפה, שאני לא אוכלת אותם, אני לא אוכלת שפתון, אני לא אוכלת משחת שיניים, אני לא אוכלת מי פה, אבל זה נוגע. זה נוגע בפה, אז מה הדין שלהם? איך אנחנו צריכים כן להתייחס אליהם. ואז אנחנו בעצם מתייחסים פה לשני דברים. הדבר הראשון שאנחנו מתייחסים אליו זה האוכל, החפץ, הדבר עצמו. איזה אוכל נכנס להגדרת משהו שאני מגדירה אותו בכלל כאוכל, כן, לעניין איסור חמץ. האם זה אסור לאכילה בפסח, אולי זה בכלל לא נחשב אוכל. והדבר השני זה
אכילה. האם אם שמתי משהו על השפתיים זה נחשב שאכלתי אותו? כן, הרי האיסור הוא לאכול. אם משהו הכנסתי אותו לפה בלי כוונה, אם רק טעמתי, כן? כל הדברים האלה. ואחת השאלות כאן, ופה באמת, הרב חן, אולי נתחיל באמת בדבר הזה. הרי יש דברים שאני לא, שהם לא, מה נחשב אוכל? מה הדין של מוצרים פגומים? מה נחשב פגום מבחינה הלכתית? למה אני מתייחסת כשאני אומרת שמשהו הוא פגום והוא לא נחשב בכלל אוכל? הרב חן? ככה, זו הייתה שאלה, אז אני לא יודעת, משהו, הרב חן התנתק לנו? אתה שומע? אתה לא שומע? משהו אולי באינטרנט לא בסדר? אתם שומעים אותי? כן, שומעים. אוקיי, אבל אני לא שומעת את הרב חן. לא, נראה לי שהרב חן נעלם לנו. תכף נראה מה קורה. אני אחפש אותו, תמר, תמשיכי. אוקיי. אני אחפש אותו בוואטסאפ. בסדר, כן, לא, אני גם... תודה, תמר. בסדר, 100%. אז תכף ננסה להבין מה קרה פה, אבל בעצם אנחנו רוצים להתייחס לשאלה מה בכלל נחשב מאכל פגום. כי אנחנו מכירים את המושג של נותן טעם לפגם. המושג של נותן טעם לפגם מסייע לנו הלכתית בכל מיני תחומים. כן, אנחנו יודעים שמשהו שעבר 24 שעות נחשב טעם שבלוע בכלים נחשב פגום. אם כלי עבר 24 שעות והוא בשרי ובטעות בישלתי חלבי, אני אתייחס אליו אחרת מאשר משהו שהוא טרי, או אם זה משהו שבאמת נפל עליו איזשהו חומר פוגם, סבון או משהו כזה. אז איך אני מתייחסת לכל הדין של נותן טעם לפגם בפסח. אז ככה אני... אז אנחנו באמת נמשיך, נגיד שקודם כל הדין של נותן טעם לפגם... תמר, את שומעת כן. אותי? עכשיו אני שומעת אותך, כן, הנה הגעת בדיוק בזמן כדי להסביר את דין נותן טעם לפגם והמקורות שלו בהלכה. בסדר? רק שנייה, רק אוקיי. דקה, זה בדיוק. סליחה, עוד שנייה. אוקיי, עכשיו זה יותר טוב? אני לא רואה, אבל אני שומעת. אז רק שנייה. רואים. אוקיי, רואים אז אותי? בסדר גמור. מצוין, רק שנייה אחת. אוקיי, בסדר, התחברתי דרך האינטרנט של הטלפון ואז זה. איפה אנחנו? אוקיי, אז אני אחזור על השאלה, ואנחנו בעצם הגענו לעניין הזה של דין מאכל פגום, שהסיפור הזה של נותן טעם לפגם הוא בסיס בהלכה שמופיע בהרבה מאוד תחומים הלכתיים, לא רק בהלכות פסח, ועכשיו הבמה שלך להסביר ולהיכנס כאן למקורות ההלכתיים של הדין הזה. אז באמת, אז השאלה הזאת בעצם, מה זה בכלל אוכל, היא שאלה מצוינת, ויש לנו כלל פשוט מאוד, שלומדים את זה מהתורה. כתוב בתורה, לא תאכלו כל נבלה, לגר אשר בשעריך תתננה. אז בעצם לומדים שאם הבהמה היא לא ראויה לגר, אז היא לא נחשבת בעצם נבלה. היא צריכה להיות כזאת שהיא ראויה למאכל של גר. ומכאן למדנו כלל מאוד פשוט, שהוא נכון בהרבה מאוד דברים, שמאכל שהוא פגום לא ראוי למאכל, התורה לא אסרה אותו. וכך כותב הרמב"ם מאכלות אסורות מפורשות. בפרק י"ד הוא כותב, אם הוא לוקח איזשהו חלב, והוא מאוד חם עד שנכווה הגרון שלו, או שהוא מערבב אותו עם דברים מרים, או לוקח ינסך, ולוקח אותה בצורה מאוד מורה, הרי זה פטור. כלומר בעצם זה לא נחשב מאכל בעצם שהוא אסרה אותו התורה, כן? וזה לגבי פסח, סליחה, זה לגבי כל השנה באופן כללי. עכשיו אנחנו רוצים לדבר על משהו יותר ספציפי, וזה כמובן הנושא של פסח. אז בפסח כולם יודעים את המושג... רגע, אני רק רוצה אותך שנייה, הרב חן, כי בעצם מה שאנחנו מדברים עליו פה, זה דברים שהם פגומים למאכל אדם. אבל יש פה, כן, מה אוקיי, פגום למאכל אדם, אבל בפסח אנחנו דורשים עוד משהו, המושג הזה של פגום באכילת כלב, על מה אנחנו מדברים כשאנחנו מדברים עליו?
אז זה באמת מעניין, למה דווקא בפסח פתאום הכניסו כאן איזשהו מושג חדש? והתשובה היא פשוטה מאוד, מביא את זה המפרשים, מביא את זה הר"ן, הוא כבר כותב את זה. והכלל אומר דבר כזה, שבעצם, שבעצם התורה אסרה לנו גם את החמץ, אבל גם את השאור. והשאור הוא הדבר שאיתו אנחנו מחמיצים בעצם את הלחם שלנו, את העיסה. והשאור עצמו הוא דבר שבן אדם לא אוכל אותו, אבל כלב בהחלט יכול לאכול אותו. ולכן, כיוון שהתורה אסרה גם את השאור, מכאן למדו בעצם שגם דבר שהוא פגום למאכל אדם, אבל ראוי למאכל כלב, גם הוא אסור למאכל, ולכן צריך להיות דבר שהוא לא ראוי למאכל כלב. אז המבחן שאנחנו צריכים לעשות אותו הוא בעצם לשאול שאלה פשוטה, לקחת את הכלב שלנו, לתת לו את כל המוצרים שמנית בהתחלה, את כוסות הפלסטיק, את נייר האפייה, עוד מעט נדבר על משחות השיניים, ולראות האם הוא אוכל את זה, ואם לא, התשובה היא שזה מותר, וזה הייחודיות שיש לנו בפסח. וגם אולי כדאי להגיד שבמקרה הזה, אבל כן, לא צריך לבאר את זה מהבית. זאת אומרת, אם זה לא ראוי למאכל אדם, גם אם זה כן ראוי למאכל כלב, לא צריך למכור במכירת חמץ, ולא צריך להוציא מהבית. את זה כן, את זה צריך להגיד. זאת אומרת, זה לא בכלל, זה אנחנו אולי נחשוש בכל מה שקשור למתקרב לאכילת חמץ, אבל אנחנו לא נחשוש בזה לבל יראה ובל ימצא. כן, סבון, שוב, גם דברים שאולי נחמיר בהם מהצד הזה, אז הם לא מצריכים ביאור. כלומר, אני מרשה לשאול אותך שאלה נוספת, וזה אוקיי, בסדר. אז אמרנו שדבר שהוא פגום למאכל כלב, בעצם הוא לא נאסר בפסח, אבל בוא נשאל מה קורה אם מישהו רוצה לאכול. כלומר, בא מישהו והוא מתחשק לו עכשיו סבון כלים, לפתוח איתו את הבוקר ביחד עם הקפה, אז, או כל דבר אחר שהוא פגום, האם יש בזה בעיה? כן, כי יש פה כן, שמתחשק לי לאכול סבון כלים יחד עם הקפה, אבל יש גם סיטואציות הרבה יותר פשוטות, כמו אם השפתון נגע במצה, כן, כי זה קורה, נכון? התקלף לי הלק לתוך הסלט שחתכתי, אז האם יש איסור אכילה בזה שהפירורי לק, כן, נפלו לי לתוך, אני לא יודעת מה, לא יודעת, כן, לתוך המצברי. אז בדבר הזה, כן, אנחנו לא נופתע שכמו בכל דבר בהלכה, יש פה מחלוקת. הר"ן אומר שזה מותר. אם אנחנו מדברים על משהו שהוא יצא מגדר פת, כן, יצא מתורת פת, קודם שיחול בו יחול חמץ. זה לא פת, אין לזה שם של פת, זה מותר, אין שום בעיה. אתה רוצה לאכול לחם עם עובש, תאכל לחם עם עובש. הראש אומר שאסור, כי ברגע שאני אוכל את זה, זה אומר שאני מחשיבה את זה. אם יכול להיות שבן אדם אחר היה אומר איכסה, אבל אם אני לא אומרת איכסה, אז אף על פי דבטלה דעת האוכל אצל כל אדם. מכל מקום, כיוון דאי הוא כאכילה אסור. אם אני אוכלת את זה, אז לי זה אסור. זה הדעה של הראש. ואז באמת, כן, זו מחלוקת בין הר"ן לראש, האם דבר שהוא פגום למאכל כלב, אם נגיד שרציתי, כן, האם מותר לי או אסור לי. אז או אסור לי לאכול אותו. תמר, בעצם את אומרת שלפי הראש, ואנחנו נגיד רוצים להחמיר בפסח גם כשיטת הראש, אם אני כן אוכל את המוצר בעצם, גם אם הוא פגום למאכל כלב, השפתון, משחת השיניים, הסבון כלים וכולי, בעצם לפי הראש יש עם זה בעיה. כלומר, לפי הראש אסור לנו לאכול מאכלים למרות שהם פגומים למאכל כלב. אז אולי אפשר לשאול שאלה נוספת, זה בעצם, אז מה זה נחשבת בכלל אכילה לפי הראש, שהיא תהיה אסורה? מה זה נחשב שאני מחשיבה את האכילה? כן? מה זה אומר, כן? האם כל הכנסה לפה, זאת אומרת, כאילו, האם משהו שהחשבתי ככה? זאת אומרת, בסדר, אכלתי חתיכת לחם מעופש ודוחה, בסדר. אבל מה קורה אם אני בכלל מכניסה לפה בלי כוונה? אז באמת תרומת הדשן, שאלו אותו לגבי דיו, שמבשלים אותו באיזשהו שחר שעורים שהוא פגום לכלב, והוא אומר שאף על גב שפטורים מלבאר, ויש חשש שיכניס לפה, אבל במה שנותן הקולמוס בפיו כדי להחזיקה, ואגב זה תואם מדדיו בלא כוונה, לא מחשיבינן בהעמידי, כן, בעל המכולת שלועס את העיפרון, בסדר? כשהוא מכניס את העיפרון לפה, אנחנו שמים שנייה משהו בפה, כן, סיכות תוך כדי שאני לא יודעת מה, אני עושה משהו אחר, זה לא, זה שנייה, זה בטעות כאילו שמתי שנייה על הפה, זה לא שהתכוונתי לאכול. אז זה לא נקרא, זה על פי תרומת הדשן, לא נכנס להגדרה של הראש, של דברים שאני מחשיבה אותם. ובאמת המגן אברהם אומר, כיוון שנותן שלא בכוונה, אז לקה דקפידא דדווקא לאכלו בכוונה אסור להחשיב. רק אם הוא באמת התכוון לאכול. זה ככה בטעות נכנס לי לפה, כמו שאמרתי קודם, הדוגמה של הפירורי לק שאולי או כן או לא נשרו לי למצברי, זה כבר לא, זה כבר אז אכילה בלי כוונה של מאכל שלא ראוי למאכל כלב, כן, יש לנו כאן הצטרפות של שני דברים, אז זה יהיה מותר.
אז זה, כן, ואז באמת העיקרון הזה הופך להיות עיקרון מאוד מאוד מרכזי בפסיקה של אחרונים, בכל מה שנוגע לכשרות מוצרים לפסח. והאגרות משה באמת מתייחס לסבון כלים שהם מכינים אותו עם אלכוהול מחמץ, אפילו שזה כן נוגע בצלחות, לא בפה, בסדר? שהוא אומר, זה לא נחשב לאוכל בזה שהוא מנקה עם זה את הכלים. כי הרי, כן, הרי אתה לא רוצה שהסבון גם ייגע באוכל, זה רק שאתה מנקה את הכלים, ולכן לעניות דעתי אין לאסור לנקות בבורית שנעשה מאלכוהול זה את הכלים. זה ממש, כן, יש פה אלכוהול שהוא אולי חמץ, אבל זה סבון, ואת הסבון בטח שלא רוצים להכניס לפה. הרי אם נשארה שארית סבון על הצלחת, אני לא רוצה לאכול בצלחת הזאת, זה מאוד מאוד ברור. כלומר, יוצא בעצם לפי הרמות של פיינשטיין הזה שאת אומרת, שבעצם יתרה מכך, כל המוצרים, זה יותר אדיר, כי הרמות של פיינשטיין דיבר בעצם על סבון כלים, אבל אפשר ללמוד מכאן לכל המוצרים, שאנחנו בעצם לא רוצים באמת לאכול אותם, אני יודע מה, תבניות, או מוצרי נייר שאולי יש שם טיפה מילה, או איזשהו נייר אפייה שאולי יש בו איזשהו, או מפיות, או אפילו, אני יודע מה, איך קוראים למה ששמים על הידיים? כפפות, כן? או כל הדברים האלה שיכול להיות שם טיפת המילן, אני לא צריך כשרות הפסח, כיוון שזה כמו סבון כלים שהכשיר הרב משה פיינשטיין, שאת בעצם לא מתכוון לאכול, גם אם זה ייכנס לך לפה, זה לא נחשב העכשווי. אוקיי, אז פה אני רק אגיד שאנחנו כן מכירים סך הכל שיש כשרויות ויש אישורים לפסח על המוצרים האלה, גם לגבי תבניות, מוצרי נייר אפייה, ואני כן חושבת, וככה גם קצת ככה עיינתי בזה בימים האחרונים, שיש קצת הבדל, זה שאני בכלל, הרי יש הבדל בין סבון כלים שברור שאני לא רוצה בכלל שיגע באוכל, לבין נייר אפייה או נייר סופג. נייר סופג שממש נוגע לי בשניצלים הרותחים, והוא אני סבבה עם זה שזה נוגע בשניצל, אני לא אומרת על זה איכס. פה כן יש איזשהו, אולי משהו שאני כן רוצה בו, ממה שאני, קודם כל צריך לדעת וצריך להגיד, רב משה פיינשטיין ורבים אחרים גדולים וטובים התירו והקלו בזה, ואפשר לגמרי להסתמך עליהם, בסדר? ולא חייבים אישור כשרות על כל הדברים האלה, זה צריך להגיד. אבל, קודם כל בפסח יש הרבה מנהגים והרבה החמרות, וכל אחד גם ככה שלא יזלזל במה שהוא רואה בבית. כן, אני אומרת שהדברים האלה שאני כן אולי קצת רוצה, אני כן רוצה שזה ייגע באוכל, וכן, אז יש מקום, ההידור הוא לא טעות. בסדר? אם קל להשיג מוצרים כשרים לפסח, כשהולכים, ממילא עושים את הקניות בסופר, שעל כל הדברים האלה, ממילא יש אישור כשרות לפסח, וזה לא איזה סיפור גדול, יש מקום להידור הזה, לדעתי, כי זה לדעתי קצת שונה, כי אני פה כן רוצה להשתמש בנייר סופג הזה עם השניצלים הרותחים מהשמן הכשר לפסח. אני שומע את מה שאת אומרת, למרות שבוא נגיד שבזה אנחנו חולקים, אני לא מסכים, כלומר אני חושב שהעיקרון הזה הוא נכון גם לכל שאר הנייר אפייה וכולי, כיוון שבעצם מה שמשותף לכולם, שלא בא לי, לא התכוונתי לאכול נייר אפייה. ונייר אפייה הוא דבר שלא ראוי למאכל כלב, כי אני יודע שכלב לא אוכל את זה ואין לנו ספק, אז אני במקום הזה, ובסדר, יכולה להיות בינינו כאן אי הסכמה ומחלוקת, זה מצוין, אבל אני חושב שכל הדברים האלה הם בדיוק כמו הסבון כלים, שבעצם הם אינם ראויים למאכל כלב, ואם נכנסים לפה זה בלי כוונה ולכן זה מותר. אבל זה בסדר, למרות שאתה לא רוצה לטעום סבון ואין לך בעיה לטעום משהו שנגע בנייר אפייה. בסדר, אני כאילו, בקיצור, יש לכם פה מחלוקת ושידור חי, אתם מוזמנים לקחת מה ש... בכל מקרה, אם קשה להשיג, או אם רוצים להקל, זה בשופי לגמרי, זה בכל מקרה צריך להגיד. מה עם תרופות בפסח? זאת אומרת, עד עכשיו דיברנו על כן יהיה כשרות, לא יהיה כשרות, נייר כזה, נייר אחר, בסדר. תרופות זה סיפור קצת יותר קריטי. נכון, אז תרופות דבר ראשון נגיד שזה אחת השאלות שבאמת המון נשאלות, ובוא שנייה, לפני כן בוא נחלק דקה בין סוגים שונים של אנשים שצריכים תרופות. יש לנו 3 סוגים של חולים. יש דבר ראשון, חולה שיש בו סכנה. אין כאן שאלה בכלל, אדם שהוא מסוכן, בוודאי שמותר לו הכל, בכלל אין כאן שאלה. השאלה השנייה היא לגבי חולה שאין בו סכנה. אז צריך לדעת, חולה שאין בו סכנה, כלומר שהוא נפל כל גופו למשכב, כלומר הוא לא מתהלך כבריא, אלא הוא נראה כמו סמרטוט רצפה, ולא משנה מה גרם לו לראות כמו סמרטוט רצפה. זה חולה שאין בו סכנה. כאן יש לנו כלל, שכל הדברים שהם פגומים ונהנים בהם שלא כדרך הנאתם, אין איסור לגבי אדם כזה, שהוא אדם שנפל למשכב, חולה שאין בו סכנה. הרמב"ם כותב מפורשות, כן? שבעצם דברים שאפילו כותב שם חמץ, שלא כדרך הנאתן, כגון שעושים לו רתיעה או מילוגמה, מילוגמה זה כנראה איזושהי תרופה שהיו עושים אותה מחמץ או מעורלה וכולי, כל הדברים האלה שאין בהם הנאה, לכך מותר גם שלא במקום סכנה.
אז את הקטגוריה הזאת של אנשים שהם נפלו למשכב ואין בהם סכנה, מותר כמובן כאשר אין בתרופה טעם שהוא טעים או טעם שהוא טוב לחך, אין לגביהם שאלה. בעצם מה שאתה אומר פה, הוא לוקח אותנו שוב אל החלוקה הקלאסית שאנחנו מכירים של חפצה וגברא. זאת אומרת, יש פה בעצם שני דינים שמצטרפים. גם הדין באדם החולה, הגברא, כן, מה הסטטוס של האדם, של זה שצריך לאכול או להכניס משהו לפה, פלוס מה הסטטוס של המאכל, של החפצה. כן, ושני הדברים האלה יחד נמצאים פה. נכון. אבל אני עכשיו רוצה לעבור לקטגוריה השלישית שלנו בעצם, וזה אנשים שהם לא נפלו למשכב, הרבה מאוד חולים, אחד כואב לו הראש, אחד יש לו טיפת צרבת וכל מיני דברים כאלה, והם לא מסוכנים, הם לא נפלו למשכב, מה לגביהם? וכאן יש חידוש מדהים של החזון איש, שאנחנו משתמשים בו כל פסח, והוא אומר דבר כזה, אף על פי שהוא כאילו רוצה, בשונה מהסבון כלים שהוא לא רוצה להכניס את זה לפה שלו, כאן הוא רוצה להכניס לפה שלו, והוא רוצה לאכול את זה, אבל הוא לא מחשיב. כלומר, יכול להיות שם עמילן מעורב בתוך הסם, בתוך התרופה, אבל הוא לא רוצה לאכול את העמילן. מה הוא רוצה? הוא רוצה שהעמילן הזה יעזור לו להכניס את הסם, את התרופה, לתוך הפה שלו, לתוך הקיבה שלו, וישפיע. ולכן, כיוון שאין דעתו על החמץ, הפגום, זה לא נחשב אך שווה. והציץ אליעזר כתב על זה שדבריו הם הקילורין לעיניים, ולפי הסברה של החזון איש, אפשר באמת להקל בכל התרופות, שאין להם טעם מתוק, טעם ערב לחך, לכל האנשים שזקוקים לתרופות, ולכן מעיקר הדין לא צריך שום כשרות על תרופות לפסח שאין להם טעם טעים. אגב, נגיד שגם הציץ אליעזר וגם החזון עובדיה שכולם הקלו בדבר, הם כתבו ישראל קדושים, רוצים להיעדר, ראוי שיחפשו, זה בסדר, אפשר להחמיר, אבל מעיקר הדין לא צריך כשרות על תרופות שאין להם טעם טוב. אני רק רוצה לסייג. יש טעם טוב, כן, סירופ, בטעם מצפתל וכו'. אז צריך להיכנס לרשימות של התרופות, ובהחלט בעצם אותם כן ראוי להטיל, אותם כן צריך לבדוק אם יש להם כשרות, גם יש בהם מה לעיין, אבל עקרונית שם צריך בהחלט כשרות. אבל תמר, אני רוצה עכשיו להפנות אלייך שאלה נוספת, בסדר, דיברנו על תרופות ועל סבוני כלים, ניירות אפייה ומיניהם, אבל בואו נדבר שנייה על משהו ממש חשוב, מה לגבי, לצורך העניין, משחות שיניים, מי פה, חוט דנטלי, כל מיני דברים מן הסוג הזה, שבעצם אולי יש להם טעם טוב, כן? ואנחנו גם רוצים להכניס אותם לתוך הפה, מה נאמר לגביהם? אוקיי, אז פה באמת אנחנו נכנסים למחלקות הקוסמטיקה, כן, שנמצאות בכל סופר, ובוא נגיד שעושים הרבה כסף מלעשות דברים מיוחדים עם כשרות לפסח, וגם בזה יש רשימות כשרות, איזה חברות טיפור. אגב, באמת, כן, אני ראיתי גם על צלליות לעיניים ועל סומק ועל כל מיני דברים שלא נוגעים בפה בכלל, את זה כבר פתרנו בסעיפים הקודמים, שזה אין שום סיבה, אבל באמת על דברים שכן נוגעים בפה. בין אם זה סבונים וכולי, יש פה סיפור שהוא באמת קשור לכמה וכמה נקודות. הדבר הראשון, יש לנו פה דברים שהם לא ראויים לאכילה, כן, כל החומרי ניקוי ופסמים ותמרוקים שלא נוגעים לאכילה בכלל, אתה לא מתכוון לאכול אותם, זה לא איך שווה, כן, ראינו את הדבר הזה של מה נחשב חשוב, בוודאי שהחמץ שיש בו הוא לא חשוב לי בשום צורה, ואני לא חוששת שאני שמה את זה, לכאורה לא חוששת, כן, שהוא בכוונה רצה לאכול את זה, וזה מקולקל וכולי. אז זה לא חשוב בעיניי. אבל יש פה כן איזושהי שאלה, יש פה כן איזשהו הבדל, כי בשונה נגיד בושם, בסדר, שזה הסכמנו שלא צריך. אם אני כן, בסוף אני רוצה ליהנות מזה שהמשחת שיניים בפה שלי. יש לה איזה טעם מרענן. אני רוצה ליהנות מזה שהמי פה בפה שלי, אפילו לספטונים עושים להם איזה טעם דובדבן, לא יודעת, יש לזה, אני רוצה בטעם הזה, ואני רוצה שזה יהיה לי על הפה. אז מה הסיפור שם? מה קורה באמת? האם גם במקרים האלה? אז כאן כבר נכנס לנו, כמו שכן... לשאלה של מה זה בעצם, איך אנחנו מגדירים דברים שהם בעצם סוג של טעימה, כלומר אני רוצה לטעום אותם, אבל לא רוצה לאכול אותם, כי אף אחד לא רוצה לאכול חוט דנטלי, נכון? ואנחנו כן רוצים לטעום אותם, אז איך בדיוק, איך נתייחס לדבר הזה, לשאלה הזו? נכון, אז פה אני מתייחסת לא רק לעצם המאכל, אוקיי, פגום למאכל כלב, אלא האם אני הרי רוצה, אבל האם כל הכנסה לפה היא אכילה? מה הדין של טעימה, של זה שזה רק ככה נוגע בפה? אז פה צריך להגיד, אנחנו מוצאים בהלכה מקורות שונים שמתייחסים לזה. זאת אומרת, מצד אחד אנחנו מוצאים באמת התייחסות ביורה דעה לזה שכן, שאם אני רוצה לדעת לגבי כיס המרה, וזה משפיע אם זה טרפה או לא טרפה, ותואמים את זה בלשון, ויש לזה טעמר, ולכאורה אין בזה בעיה. ומצד שני, אנחנו מוצאים גם התייחסות שבהלכה
כן, שאם מתערבב בשר וחלב, אני רוצה לדעת אם יש בזה שיעור, כן, כדי נותן טעם, היום אנחנו מכירים את החישוב של בטל ב-60, אבל פעם היה גם פטנט אחר, היו אומרים, תיתן לגוי לטעום. רגע, אם אמרנו שאני שזה רק לטעום, אז למה צריך לתת לגוי? אולי נטעם בעצמי. אנחנו מוצאים במסכת תענית, כן, שלגבי טעימה בתענית שטועם ואין בכך כלום. אז המסקנה באמת שמופיעה ברוב הפוסקים, זה שטעימה אסורה מדרבנן. למה היא אסורה מדרבנן? הריב"ש אומר שהיא אסורה כדי שלא יבוא לבלוע מעט ויבוא לידי איסור דאורייתא. זה הבעיה שלנו עם טעימה. טעימה על הלשון בסדר, אבל מה יקרה אם אתה עלול לבלוע? כן, ולכן בגלל שעשו סייג לדאורייתא, אז חכמים קבעו שטעימה אסורה מדרבנן. איך זה פוגש אותנו באיסורי פסח ובדברים שדיברנו, סליחה, שדיברנו עליהם עכשיו? אז הצמח צדק אומר, רגע, אבל כשאנחנו מדברים באמת על טעימה של דבר מגעיל, אז יש לי פה שני דברים. קודם כל, יש לי פה גזרה לגזרה. זאת אומרת, אתה לא גוזר גזרה על גזרה. זאת אומרת, יש לי פה גם את העניין שזה דבר שהוא פגום, והוא פסול למאכל כלב, וזה לא ראוי בכלל. לא רק, כן? ופלוס העובדה שטעימה היא אסורה רק מדרבנן. אז, וגם יותר מזה, כן, אומר לנו הצמח צדק, טעימה לא אסורה מדאורייתא, ודאי דשאר יתאום אם אינו בולע אלא רוקק מיד. ברור שדבר כזה שהוא מגעיל, בוא נגיד שמשחת שיניים, אין סכנה שאני אבוא לבלוע אותה. זה לא הבשר בחלב שאני אגלה שזה דווקא טעים ואני בלעתי בטעות. זה לא קורה עם משחות שיניים, זה לא קורה עם שפתונים, זה לא קורה, אתה לא בא לידי בליעה של משהו שאתה נהנה ממנו, זה לא יקרה. ולכן באמת בשו"ת הר צבי, הרב צבי פסח פרנק, מתיר משחת שיניים שצריך להתיר, משום שאין כאן טעימה, אלא טעימה בלא בליעה, זאת רק טעימה, זאת לא בליעה, וזה דרבנן, וזה פגום, והוא מוסיף טעם נוסף, זה גם בתערובת, כי זה לא משהו שיש כאן, טיפונת חמץ שמעורבת, זה מתערבב בהיתר, אפילו יסר וזה וכולי, זה כבר שלושה דברים, וכל הדבר הזה ביחד אומרת לנו שטעימה של מאכל פגום מותרת, שפתון, מי פה, משחת שיניים, בעצם אם אנחנו רואים פה ממש את המהלך ההלכתי, אין סיבה לחשוש. לא שאנחנו לא מכירים חומרות, כן? לא, ברוך השם, לא אלמן ישראל, ותמיד יש מי שיחמירו, אבל המהלך העקבי ההלכתי מראה לנו שבעצם אין כאן מקום להחמיר. נראה לי שאנחנו יכולים לסכם את מה שראינו עד עכשיו. אז אולי נסכם, ואז גם ניתן למי שרוצים לשאול שאלות. אז לפני כן, אז באמת נגיד, אני מרגיש לפחות, שחלק חשוב ממה שאנחנו עושים פה זה לחבר את האווירה של פסח להלכה של פסח, וצריך להגיד שמבחינת ההלכה היא הרבה יותר רגועה מאשר הנרבים שלנו בדרך כלל, והדוגמה הזאת שדיברנו עליה היא דוגמה מאוד חשובה. אז בואו נסכם. מאכלים שאוכלים אותם, וזה לא משנה מאיזה סוג, בוודאי צריך כשרות לפסח, אנחנו לא יודעים איך בדיוק בתעשיית המזון כל דבר עובר, אנחנו לא קונים בדברים שהם לא קשרים לפסח שאוכלים אותם, אבל דברים שאנחנו לא אוכלים אותם, בואו נתחיל להירגע מה שנקרא. אז למדנו שיש שלושה דברים שבכלל לא נכנסים לפה, סבון רצפה לדוגמה, כן, נוזל לשטיפת פרקטים, בוודאי, והאקונומיקה לא צריך קשר לפסח. הדבר השני שדיברנו עליו זה דברים שאנחנו לא מתכוונים לאכול אותם, אבל יכול להיות שהם יגיעו אלינו לפה, כמו סבון כלים, כמו אני יודע מה, איזשהו אוכל, שקיות לאוכל, או מפות שולחן, או מוצרי נייר, או כפפות חד פעמיות, או אלומיניום, או כל מיני דברים כאלה. עקרונית, הדברים האלה, למרות שיכול להיות שיכנסו לפה, ואמרנו שלאכול דבר פגום למאכל כלב אסור בפסח, אבל כאן כיוון שאנחנו לא מתכוונים, אז זה מותר, כיוון שזה מה שנקרא, אתה לא מחשיב אותו, אין לי כוונה לאכול אותו. ובדבר הזה ראינו שהתירו. החידוש גדול יותר שיוצא מהדבר הזה, זה שגם בתרופות, למרות שאנחנו ממש רוצים שיכנסו לנו לפה, נניח בשונה מנוזל כלים, גם פה הקלו, כיוון שאנחנו לא מחשיבים את המילן הפגום שיש, אנחנו לא רוצים לאכול אותו, אלא רק רוצים שהמילן הזה יעזור לתרופה להיכנס לתוך הקיבה שלנו. אז לכן גם תרופות שיש להם טעם לא טעים, מעיקר הדין אין שום צורך בכשרות. ישראל קדושים מחמירים, אבל מעיקר הדין לא צריך. ודבר יותר חדשני ומהפכני שעכשיו הזכרת תמר, שזה אפילו דברים שאנחנו רוצים שיכנסו לנו לפה, ויש להם טעם טוב, כמו משחת שיניים, כמו מי פה, כמו חוט דנטלי עם טעם, יש כאלה בלי טעם. גם בדבר הזה מעיקר הדין מי שרוצה להקל, בוודאי שיכול להקל. ולמה? כיוון שזה לא ראוי למאכל כלב. אף
כלב לא הולך לאכול את זה, כל מה שאנחנו רוצים זה רק לטעום את זה, וטעימה אסרו את החכמים, למה? שמא תבוא לאכול את זה, ואם אני לא בא לאכול את זה, כי אין סיכוי שאני אבוא לאכול את זה, אז במקרים הללו אנחנו מקלים. עוד פעם, מי שרוצה להיעדר ומי שנהוג אצלו בבית ומי שבשום פנים באופן לא יכניס שום אחד במוצרים האלה בלי כשרות לפסח, בסדר גמור, תעשו מה שאתם רוצים, אבל חשוב גם לחבר את ההלכה הפשוטה גם אל המציאות שלנו. אז אנחנו עוצרים כאן. דבר ראשון, אני אגיד אולי עוד דבר שככה, לגבי העניין של החמרות בפסח. יש עניין של להחמיר בפסח, זה באמת איסור מאוד חמור, אבל אני חושבת שאם כבר מחמירים בפסח, אז כדאי לדעת שזה תחום רע. קודם כל, אם העניין של להחמיר הוא עוד מעלה רוחנית, אז לפחות תדע שעשית פה עוד משהו שהוא מעלה רוחנית, ולא את המובן מאליו והברור והפשוט. תדע שהחמרת. וגם כדי לא לשפוט אחרים שלא נוהגים כמוך, בפרט כשמתארחים אצל בני משפחה, אצל ההורים, לא כל דבר שאני מחמירה בו, זה אומר שכולם חייבים להחמיר כמוני, ואני חושבת שהנקודה הזאת היא מאוד חשובה, כי ואהבת לרעך כמוך היא מצווה דאורייתא לא פחות מפסח. תמר, אני רוצה שנייה, לפני שאנחנו פונים לשאלות, דבר ראשון, אני אגיד לך תודה רבה שהצטרפת אלינו לזום הזה של החצי שעה הזאת, שאני מאמין שהיא נתנה הרבה כלים לאנשים. אני רוצה גם להגיד שתמר היא גם למדה איתנו ביחד בתוכנית להלכה של מתן איסור והיתר, ולי היה גם כבוד גדול וגם כיף גדול, באמת. רציתי גם להגיד שכמובן תודה שוב פעם לאושרה, ותודה לרבקה שמרגזות את התוכנית הזאת של בית ההוראה, ולהזמין את הציבור גם להצטרף לבית ההוראה של מתן. ובנוסף רציתי גם להגיד שזאת הזדמנות מצוינת להירשם לשנה הבאה. יש 2 תוכניות למורות להלכה שנפתחות, גם בשבת וגם בטהרת המשפחה ובמעגל החיים, אז כמובן אתם מוזמנות, וגם אם אתם מכירות מישהי שזה יכול לעניין אותה, אנחנו נשמח לשמוע. אוקיי, אנחנו עוצרים פה. אז רגע, שנייה, הרב חן, אם כבר אמרת, אז אני רק אגיד שאני חושבת שאחד הדברים שהשיעור הזה מלמד, וקודם כל באמת גם תודה לרב חן, שככה זכיתי ללמוד אצלו באמת את ההלכות של איסור והיתר, למדנו יחד במתן, שאני מקווה שזה גם עושה חשק להבין שכשלומדים הלכה, אז לפעמים גם מרוויחים מזה הרבה מאוד, כשיודעים מה מותר ומה אסור, אז מגלים שמותר לפעמים הרבה יותר ממה שחשבנו. כדאי, ללמוד הלכה זה תמיד כדאי. נכון. אז שוב פעם תודה, ועכשיו אחרי התודות, אם מישהו או מישהי רוצה כמובן לשאול שאלות לגבי הדברים הללו שדיברנו, אז כמובן בשמחה רבה, אם יש שאלות אז נשמח לענות. אם אפשר, הבהרה לגבי המוצרים שהזכרת, כמו ביצים ופירות וירקות, אני אף פעם, זאת אומרת, על ביצים לפני שנים היו ההכשר, אני לא ראיתי, ופירות וירקות טריים, אני לא מדברת על מיובשים. אז השאלה היא איפה את קונה אותם. בסופרים ובאושר עד, נגיד. אז כשאת קונה בסופר, לסופר עצמו יש הכשר, אישור שהוא מביא של כשרות לפסח, ושהוא חייב לסמן איזה מוצרים עם כשרות. אז אם את קונה בסופר מסודר, מאורגן, שהוא של רשת שיש לה כשרות, אז את יכולה להיות רגועה לגמרי, אין צורך לחפש חותמת על תפוז, או על עגבנייה, או על ביצה. ברגע שאת קונה בסופר, ברשת שהיא מפוקחת ומסודרת, אין שום בעיה. אבל לפעמים אנשים נוסעים לאיזה שוק, שהם לא יודעים מהו, שהם כן יודעים, קונים ישירות מהחקלאי, אז לברר שהחקלאי הזה, כן, וכולי. זאת אומרת, לפעמים אנחנו קונים בשיווק ישיר, או שאנחנו בכל מיני, יודעת, יש היום כל מיני שווקי עיקרים. אם את קונה בסופר, לא צריכה להיות שום בעיה. אוקיי, תודה. עוד שאלה, לפעמים, אם רוצים לקנות שקדי מאכל או אגוזים כלופים, כתוב עליהם שהם לאוכלי קטניות, כשההנחה שלי שזה נארז פשוט באותו מקום שארזו קטניות, כאילו מה... זו לא הנחה מספיקה, כי שוב, יש למשל הבדל בין שקדים טבעיים כלופים, לבין שקדים כלואים כלופים, ושקדים כלואים הרבה פעמים שמים עליהם קמח. לא, שכתוב כשרות לפסח לאוכלי קטניות, לא מדברת... אז גם, שוב, מרחו עליהם איזשהו המילן, אולי זה המילן תירס, אולי, אני לא מספיק בקיאה בזה, אבל יש כל מיני תהליכים וכל מיני חומרים שמשמשים, שלא בטוח שזה רק באותו מפעל, לפעמים זה באותו מפעל, לפעמים זה באותו פס ייצור, שזה כן בעייתי, האם ניקו את המכונה בין אריזת הפופקורן לבין אריזת השקדים, למשל, בסדר? אז אם כתוב לאוכלי קטניות בלבד, אז צריך לחשוש. למרות האמת שזה נושא הקטניות הוא נושא רחב, אבל כן רק חשוב להגיד בסך הכל הלכה פשוטה, ולא דיברנו כאן על קטניות וגם לא פתחנו, זה נושא רחב,
אבל רק נגיד הלכה פשוטה, שברגע שיש מוצר שמעורבות בו קטניות, גם לבני אשכנז, ברגע שהם כבר באים לאכול, אז המאכל מותר, כי תערובת קטניות בטלה ברוב, ואני אומר את זה, פוגש את זה, כן, אשתי תימניה, ובבית שלה, אוקיי, הם לא אכלו גם קטניות, וכשאני הגעתי לחמותי, אני לא הייתי צריך לבקש ממנה שתבשל עם מאכלים אחרים, לא הייתי צריך להטריח אותה חס ושלום, אלא מותר לאכול מכלים של מי שבישל קטניות, מותר לאכול אפילו מהתבשיל, כל עוד אתה אוכל את המאכל שהוא איננו קטניות. הלכה פשוטה ברמה, כיוון שגם אם הקטניות נתנו טעם, כל עוד הן בטלות ברוב, המאכל מותר. אז לכן גם בהרבה דברים כאלה צריך לדעת, שעוד פעם, אני לא רוצה סתם להגיד, גם צריך לברר כל דבר לגופו, אני בדרך כלל בדברים האלה אני אברר עם מישהו מומחה שיסביר מה הסיפור, אבל בדרך כלל, גם אם היה שם איזשהו תערובת או משהו דבר כזה, עיקר הדין זה בטל ברוב. אז אני שוב אחלוק עליך רגע, הרב חן, על ההבדל בין עיקר הדין לבין המנהגים. כי זה נכון מה שאתה אומר, עיקר הדין, הרי כל מושג קטניות הוא מנהג. אז יש את המנהג הבסיסי של בני אשכנז ומה שמופיע ברמה, אבל אם מישהו נוהג להחמיר בתערובת קטניות, אז אני אומרת שידע שבשקדים האלה יכול להיות שיש תערובת קטניות. עכשיו צריך להחליט לפי איזו פסיקה הוא הולך בתערובת קטניות, לפי הפסיקה של עיקר הדין שציין הרב חן, או לפי מנהגים מחמירים יותר, ובפסח באמת יש אין סוף מנהגים. מצוין, אוקיי. שאלות נוספות? איזה כיף שיש בינינו מחלוקות, זה מצוין. נראה לי יותר כדאי לכם לשאול את הרב חן, אבל אני ממוצא הונגרי, זה רק מסבך. אני משמע אותך, הרבנית תמר. כן. יש לי שאלה בקשר הזכרתם ירקות ופירות, ופה אני לא מבינה מה הבעיה. זאת אומרת, עגבנייה, מלפפון, איפה כאן נכנס עניין של כשרות לפסח? למה זה משנה איפה קניתי או משהו כזה? בוא נגיד שמשנה איפה קנית תמיד פירות וירקות, לא, כי יש לנו הרבה מאוד דברים שקשורים לעורלה. אם את קונה במקום כשר, שאת יודעת שהוא גם עורלה ושמיטה, ושאת כל האיסורים שקשורים לירקות ופירות, את יכולה להיות שקטה בהם, אז גם בפסח את יכולה להיות שקטה. אם קנית באיזשהו שיווק ישיר, בדרך כלל עגבנייה היא, שוב, אני גם לא רואה איפה יש בעיה בעגבנייה, בסדר? אני רק אומרת שכלל האצבע הוא שאת קונה במקום או מספק שיש לו פיקוח של כשרות. אוקיי, לא, זה היה לי ברור, חשבתי שיש משהו מיוחד לגבי פסח, ואת זה לא הבנתי. ברור שקנייה במקום שיש לו פיקוח כשרות, זה כאילו היה איזשהו סף ברור, אבל העניין של פסח לא היה לי ברור. בואי נגיד שגם אני לא יודעת על משהו כזה, אבל אני כבר אגיד שאני לא אופתע. זאת אומרת, אחד הדברים בדיני כשרות בכלל ובפסח בפרט, זה שכדאי להכיר את המציאות, איך ממיינים, איך אורזים, זאת אומרת, אם רוצים לקנות במקום לא רגיל, אז כדאי להכיר מה קורה עם הספקים בשטח. אני לא יודעת על משהו מיוחד. הרב חן, אתה יודע? לא, אני לא יודע. לא ידוע לי. הבנתי. תודה רבה. אוקיי, עוד מישהי או מישהו רוצה לשאול? יש פה שאלה לגבי שמנים בפסח? כן. קנולה ולפתית. כן, אז האמת זאת תמיד השאלה של כל השמנים, הקנולה והלפתית וכולי. אני אתן איזשהו, אולי הרבנית רבקה, איזשהו כלל בסיסי כזה, אבל אפשר המון להעריך בזה. לגבי שמנים יש כמה רמות, אפשר לומר, של קולות ושל חומרות, כן? יש לנו עקרונית איסור של קטניות. מה לגבי שמן שעשוי מקטניות? אז כאן, כמו שאמרתי, אפשר לחלק את זה לאיזושהי 4 קטגוריות. ואז כשנגישים לסופר גם אפשר להגיד יש 4 דרגות של החמרות לגבי אשכנזים וקטניות, כן? נדבר כמובן על מי שמחמיר בקטניות. הדרגה הראשונה בעצם, יש היתר, שזה של הרב קוק, שבכלל מתיר את כל השמנים של הקטניות. זה יותר מפורסם. צריך להגיד, הרוב לא פוסקים ככה וגם הרוב לא מורים הלכה למעשה כך. זה לגבי בעצם ההיתר של הרב קוק על כל השמנים, כן? יש כן דרגה נוספת, שזה שמנים שעושים אותם בלי עירוב של מים, כמו לדוגמה שמן כותנה, כמו לדוגמה שמן סויה. אז את הדבר הזה צריך להגיד שיש כאלה שמתירים את זה, ובאמת יש כאלה שאומרים שמן סויה או נגיד שמן כותנה אפשר להקל גם לאשכנזים, דרך ההפקה שלהם היא ללא מים. יש כאלה כותנה היא קטניות? רגע, כותנה היא קטניות? מה?
כותנה היא קטניות? יש גם מחלוקת על הכותנה, אבל היא כן נכנסת גם לקטגוריה, היא מבחינתה כמו הסויה. הדרגה השלישית, וזה בעצם השמן הקנולה, שכאן גם הרבה פוסקים אשכנזים מורים להקל. כי השמן קטניות יש לו סיפור מאוד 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 אחר, למעשה בעצם הקטניות זה מה שנקרא ליפתית, כן? קטניות זה ליפתית, זה אותו דבר, ויש כל מיני סיבות להקל. קנולה זה ליפתית, לא קטניות זה ליפתית. לא, קנולה זה ליפתית, סליחה. קנולה זה ליפתית. לא, את כבר שמן קטניות, אוקיי. כן, כן, קנולה זה ליפתית, ואת הקנולה בעצם יש הורים שבכלל, אמר שאומרים שבכלל נחשבת סוג של קטניות, ויש כאלה שאומרים שגם כשמפיקים אותם, אז מפיקים אותם קודם, מחממים אותם, ורק אחר כך בעצם מוצאים את השמן, וגם לא עושים מהקנולה מהליפתית, שזה קנולה שום מוצר אחר, ולכן יש המון שמורים להקל, גם לבני אשכנז. ויש כאלה שמחמירים גם בשמן קנולה, כל שכן בשמן סויה, ובוודאי שקרמאים, ואז מה שלהם מותר אפשר להגיד שמן דקלים, או שמן אגוזים, או שמן זית, שמנים כאלה, והם באמת איזה. אפשר להגיד שיש חלוקה של 4 דרגות. מי שמחמיר רק שמן דקלים, שמן זית וכולי, מי שיותר אפשר גם את שמן קנולה, מי שרוצה אפילו להקל בשמן סויה יש מקלים, אבל אלה בדרך כלל ההוראה המקובלת. אוקיי? אני אגיד רק משהו שהוא כאילו צידי, אבל למדתי בשנים האחרונות, גם בדיני ונשמרתם לנפשכם כדאי להחמיר, ומישהו אמר לי לפחות שהכותנה זה בעיה, מהצד הזה, כי מרססים כותנה, כי בדרך כלל כותנה היא לא למאכל, מרססים אותה הרבה יותר. אז שצריך להיזהר מהצד הזה משמן כותנה, אבל לא מומחית בתחום, זה משהו ששווה לשים אליו לב. אוקיי. סליחה, הזכרתם גם ביצים בנוגע לכשרות? זה צריך משהו מיוחד? מקודם הרבנית תמר הזכירה ביצים וירקות ביחד, אז אני יכול להגיד, שם אני פחות מכיר. לגבי ביצים, הביצים של תנובה הם ביצים שיש בהם כן כשרות של פסח, לא יכול להיכנס לכל הנושא של ביצים וחלב ועופות, אבל יש מחלוקת גדולה מאוד בהלכה, האם כאשר התרנגולת נהנתה לצורך העניין מאכילה של משהו חמץ, האם בעצם יש עם זה בעיה עם התוצר שלה, או הפרה שאכלה חמץ וכולי. בדרך כלל בתנובה מה שעושים, מכשירים את כל הרפתות ואת כל הזה, ופשוט נותנים להם אוכל שהוא בעצם כשר לפסח, אז לכן עוד פעם יש בזה מחלוקת, לא רוצה להיכנס לכל עובי הקורה, אבל מה שאנחנו קונים ברשתות זה בהחלט עם כשרות לפסח. יש עוד שאלות, אבל עוד פעם, לא נאריך בזה. ויש גם משווקים ישירים, שוב, אני קונה בדרך כלל לפסח משיווק ישיר, אז למשווק אמורה להיות תעודה שזה מפוקח לפסח. וכן, אפשר לבקש את זה ואפשר לראות, גם בשווקים, גם אצל משווקים ישירים. טוב, אז שוב תודה לרבנית תמר מאיר. תודה לכם. ולרבנית רבקה, ותודה לכל מי שהצטרפו איתנו. יש שבוע הבא עוד זום בנושא של הכשרת המטבח, אז למעוניינות ולמעוניינים מוזמנים ומוזמנות להצטרף. אוקיי, אז אנחנו ניפרד כאן. תודה רבה וחג שמח. תודה רבנית תמר, תודה הרב חן, ממש תודה רבה לכם, היה מרתק וברור, ממש תודה. תודה רבה, חג שמח. שמח. תודה רבה.